לראשונה בישראל. יש דברים שאי אפשר לתקן, כמו הכוס בחופה. שברת, שילמת. פרקליט צמרת נלחם על הכסף הגדול. 1.5 מיליארד שקלים בשנה. מול ארגון חסר מעצורים. מדובר פה במונופול ריכוזי, דורסני. אתה פשוט מודה פה, ודי בעזות מצח יש לציין, שמי שחותם על ההסכם הזה פשוט לא יפרנס עורך דין. המשתמש בהסכם דרקוני. הסכם מאהבה. הסכם נקלה. הוא מגלה עובדות מזעזעות. ספרו לי בבקשה על עינויי הגוף והנפש שבעצם עברתם המרתפים של ארגון צוהר. האמת זה היה ממש פשוט. ויוצא לקרב של חייו. 6 שקל! אני מבקש, אובג'קשן. נגד השיטה. טובת הילד, טובת הילד, טובת הילד, טובת הילד, טובת הילד. ישנה דרך אחת. אז איך בעצם אפשר לעצור את הטרנד המסוכן הזה של הסכם מאהבה? אם הוא רק יצליח לאחד את כולנו. אם כל אחד מכם היה מגלה אחריות אזרחית, נכנס לאתר צוהר ומוריד אפילו טופס אחד, הוא ימגר את הרוע. אני מודיע לכם באחריות שבסופו של דבר היו נגמרים להם הטפסים. מגע הקסם. מלחמתו של עורך דין אחד בארגון רבני צוהר.